בוקר צהריים טובים, בוקר טוב לכולם. אני מודה לעמית ולמארגנים שנתנו לי את הבמה הזו להביע את דעתי בנושא שאני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב. אני מהמכון לקרישת הדם בשיבא, אנחנו עוסקים בלעדית בקרישת דם. אני חייב להודות דווקא שחולים עם atrial fibrillation אני רואה מעט מאוד. כיוון שרוב החולים האלה עוברים הקרדיולוגים בדרך כלל לקהילה. ואם דיברו קודם על אזכורים לפני 300 שנה, זה אזכור שלנו לפני 2000 שנה, שכבר בתהילים אמרו שאם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לכלי חיקי, אם לא עלה את ירושלים על ראש שמחתי. ובעצם אם אתם מסתכלים קצת יותר עמוק, זה קצת תיאור של שיתוק יד ושל אפזיה, וזה אולי בעצם התיאורים הראשונים של סטרוק, אם אתם מסתכלים על המקורות שלנו. והטיפול בעצם הוא מאוד מאוד פשוט. אם אנחנו מעלים את ירושלים על ראש שמחתנו, זה בעצם הטיפול האנטי-קואגולנטי, אחד הטיפולים לפחות שמוצעים. אנחנו מאמינים בזה, אנחנו גם מאמינים בקומדין, וזה כפי שהזכיר דורון, זה בעצם המטה-אנליזה. יש כמה מטה-אנליזות, אני בחרתי להציג את זו, מטה-אנליזה מעל הווטרינרי מדיסין, אשר מצביעה בהחלט שיש ריסק רידקשן משמעותי של 64% תוך כדי טיפול בקומדין, במספר מחקרים שהיו מחקרים מאורגנים טוב עם אבסולוט ריסק רידקשן משמעותי של 2.7%, שכמובן עם המספרים של פרפור עליות בקהילה, לדבר הזה יש אימפקט עצום. עכשיו אני חייב להודות, אני מתחילת ההתמחות שלי מהשנה הראשונה התחלתי לעבוד במרפאת האנטיקואגולציה של תל השומר, ואני אוהב קומדין. אני מודה ומתוודה, אני אוהב קומדין, אבל יחד עם זאת, אני לא מכור לקומדין. זאת אומרת, אני מודע בהחלט למגבלות של קומדין ועל הבעיות שיש איתו, ואני ניצלתי את ההזדמנות הזו של הדיבייט הזו בעיקר בשביל עצמי, בשביל לשבת לעבור על כל הספרות של דבי גטרן והאו על אנטיקואגולנטים החדשים שאנחנו לפחות במכון לקרישה נתקלים בהם יותר ויותר, בשאלה של מה אני, איך אני מסכם את הנתונים לגבי שימוש היום בחולים ספציפית עם atrial fibrillation. השימוש בקומדין דרך אגב יצא לשימוש 1954, אחרי שנרכש ביטחון גדול כאשר חייל אמריקאי ניסה להתאבד בזמן מלחמת קוריאה על ידי זה שהוא בלע רעל עכברים. אכן נכון, קומדין היה רעל עכברים. אבל הוא תפס פרסום משמעותי אחרי שדווייט אייזנהאור הושפז ב-1955 עם QTMI והתחיל לקבל קומדין, וכל העיתונות האמריקאית זעקה, הנשיא מטופל ברעל עכברים. אני לא מצאתי קטעי עיתונות כאלה וחבל, אבל זה מה שהיה ב-1955. קומדין הוא בשימוש מאוד מאוד גדול, שאחוזים ניכרים באוכלוסייה מטופלים בקומדין, ובעיקר כמובן בגלל ההתוויה של atrial fibrillation. אבל יש בעיות לא קטנות עם הטיפול בקומדין, ואני קצת מספר לכם על חיי היומיום שלי בטיפול עם קומדין. והבעיות נובעות מהתרופה עצמה, ומבחינת האוכלוסייה, מה האימפקט של הבעיות האלה, איך הן משפיעות על הטיפול בבריאות האוכלוסייה. ואם נדבר על התרופה עצמה, קודם כל יש לה שם רע, אתם יודעים, אין הרצאה שלא מדברים על קומדין, שמישהו לא מזכיר שקומדין היה רעל עכברים. דרך אגב, גם היום קומדין הוא רעל עכברים. למי שלא מכיר את הגרגירי תירס האלה ששמים בצבא, זה בעצם מכיל סופר וורפרים. זה קומדין שעבר איזשהו שינוי והתי חצי שלו הפך להיות 100 יום. יש לי חולה שניסתה לאכול כמה דברים כאלה, וקיבלה ויטמין K לכמה חודשים, אבל יש אנטידוט. עכשיו כשמסתכלים על קומדין יש הרבה בעיות, הצריכה של קומדין יורדת עם הגיל, כלומר חולים מבוגרים נוטים יותר לפתח טוקסיסיטי בגלל שהמינונים שלהם יורדים, וזה אחד המחקרים שמראה בעצם עם קוהורט ראשוני ו-validation cohort, אתם רואים 2359 חולים מעל גיל 80, שצריכת הקומדין יורדת עם הגיל, ולכן גם עם הגיל הנטייה לטוקסיסיטי עולה. זאת המרפאת האנטיקואגולנטים, אלה חולי האנטיקואגולנטים שלי כרגע על קומדין, אתם רואים? יש כאן 606 חולים, תסתכלו על ההתפלגות האמיתית של מינוני שיווי המשקל שלהם, בצד אחד בצד שמאל, יש חולה ממוצא ערבי מצפון הארץ שמקבל 5 מיליגרם בשבוע, וממולו יש מורה בבית ספר תיכון שמקבלת 245 מיליגרם בשבוע, הבדל של פי 50 שנובע משונות גנטית. עיקר הבעיה היא השונות הגנטית, אבל מעבר לזה, יש גם שונות יומית שנובעת משינויים בכלכלה ובתרופות. זה בעצם החלק שהחולים מודעים לו, אבל מה שאנחנו לא מודעים, שיש שונות לא קטנה מהשינויים במינון של קומדין ומה שהרופא עושה, והרבה פעמים הרופאים לא בדיוק מצליחים. מה החולים עושים? גם החולים עצמם, עם כל הכוונות הטובות ביותר, יש קצת בעיות, וזה מחקר נחמד
שבו לקחו בקבוקונים האלה, כפי שאתם רואים אותם, אלה בקבוקים ממכסה אלקטרוני, והמכסה רושם כל פעם שאתה פותח את הבקבוק לקחת קומדין. אם פתחת את המכסה יותר מדי, אתה באוברדוז. פתחת פחות מדי, אתה באנדרדוז. תסתכלו על הנתונים לפניכם, 90% מחמיצים לפחות מנה אחת, 36% מפסידים חמישית מהמנות שלהם, כלומר, קומפליינס של החולים הוא משהו מאוד משמעותי, ואם אתם מסתכלים, ה-odds ratio שזה ציר ה-Y, להיות באנדר קואגוליישן באדום עולה ככל שאתה מפספס יותר כדורים, ואותו דבר עם ה-overrated קואגוליישן, כלומר, הדבקות של החולה בטיפול היא מאוד משמעותית. מה המצב שלנו בארץ ישראל? אני לא יודע אתם מודעים לסרווי הזה שנעשה לאחת מקופות החולים, אבל המצב הוא קצת עגום. 25,000 חולים על אורל אנטיקואגולן, זה סרווי משנת 2009, בסביבות 400,000 בדיקות של INR, ואתם רואים ש-50% מהבדיקות הן בטווח המטרה, 50% מהבדיקות, כאשר, סליחה, יותר מ-50% מה... 34% מהבדיקות נמצאות בפחות מ-50% בטווח המטרה, וחולים שעושים בדיקות מסודרות, כאילו ממש, כל 3 או 4 שבועות כפי שאני רוצה בעצם, 21% בלבד. בגרף אתם רואים את ההתפלגות של הטווח בין בדיקות ה-INR, שזה בין ימים בודדים לבין 200 יום. זה לבדוק INR אחת ל-200 יום זה בהחלט יפה. וכל הדברים האלה, אני לא נכנס לתוך הדברים, אבל כמובן חוסר האיזון והבעיות והאינטראקציות מופיעות בסופו של דבר לדבר הגרוע ביותר מבחינת קומדין, וזה דימומים. זה ציור שניתן על ידי הצייר דן קידר במתנה לפרופסור אורי זליקסון, שהיה מנהל המכון לקרישת הדם, ומשקף בעצם, אם אתם רוצים, את חייו של החולה, ואם אתם רוצים במיוחד את חייו של הרופא במרפאת האנטיקואגולנטים, ההליכה על חבל הדק, שזה בעצם שמירת ה-INR בין הטרומבוזיס ובין הדמם, ואנחנו, כפי שהוזכר בשיחה הקודמת, בעצם רוצים נורא להשגיח על החולים בצורה מאוד טובה. אנחנו משתדלים לשמור על החולים, אנחנו מודדים את האיכות של הטיפול, זה מדד שהומצא לפני כמה שנים, כולם מכירים אותו היום, אחרי עבודה הולנדית של פריץ רוזנדל בשם TTR, Time and Therapeutic Range, וכשאתם מסתכלים בעצם על דוגמה טיפוסית של חולה שמקבל קומדין, אתם רואים שבעצם אם אתם סופרים את הבדיקות שלו בלבד, בצד שמאל למטה, יש לו 4 מתוך 7 בתחום המטרה, אבל אם אתם מסתכלים כמה הוא מבלה בתוך התחום, בין 2 ל-3, זה 64%. זה מדד שנחשב היום ליותר מדויק, ואנחנו משתמשים ב-TTR. כשאני מסתכל על ה-TTR ואני מסתכל על איכות הטיפול, ברור, וזה הנקודה העיקרית בטיפול בקומדין. אתה מאזן טוב, אתה קוצר את הפירות. כאשר האיזון הוא טוב מעל 75% לעומת איזון רע מתחת ל-60%, אתם רואים שכמובן יש מיד הבדל ב-outcomes, וה-outcomes זה גם טרומבוזיס וגם דמם. אתה מאזן טוב את החולים שלך, אתה קוצר את הפירות, כפי שאתה רואה כאן ב-good outcomes או ב-good control. הדבר הזה נמצא גם במחקרים אחרים, יש כמה מחקרים, זה דוגמה מאחד המחקרים ב-atrial fibrillation, שהשווה קלופידוגרל ואספירין, ב-526 מרכזים, וגם כאן, כאשר אתה בדקת את האיזון הממוצע, והאיזון הממוצע כאן נבדק בצורה אחרת. לקחו לכל חולה, חישבו לו את ה-TTR שלו האישי, עשו TTR ממוצע למרכז, וחילקו את המרכזים לרביונים של TTR, בדיוק כפי שעשו במחקר הרילה, אני אראה לכם את זה עוד מעט. ואתם רואים שאם אתם מסתכלים על TTR מתחת לחציון, מתחת ל-65%, הוא משקף בעצם את איכות הטיפול האנטיקואגולנטי שניתן באותו מרכז, זה לא ספציפי של החולה. מתחת ל-65% בעצם אין שום יתרון לתרופות אנטיקואגולנטיות, אבל מעל ל-65% אתם רואים שטיפול אנטיקואגולנטי, התוצאות שלו יותר טובות, ובאופן עקרוני, זה גרף של הקשר בין ה-TTR לבין זה odds ratio לפתח תופעות לוואי, דמם או טרומבוזיס, ככל שה-TTR עולה, הסיכוי שלך לפתח תופעות לוואי הולך ויורד, הסיכוי שלך הולך ויורד. ובאנליזה הזו נמצא בעצם שאם ה-TTR שלך הוא מעל 58% או 58% זה בעצם ה-TTR המינימלי בשביל להתחיל להוכיח את האפקט של אנטיקואגולנטים. אז TTR זה בסדר, אז נשתמש גם ב-TTR במחקר הריליין. איך הדברים האלה משפיעים על הטיפול בחולים? כפי שכבר יש לנו דוגמאות מהארץ, הם מפחדים, וזה בעצם רופאי המשפחה. כשאתה מסתכל היום בקהילה, אז יש בעיה, כי רופאי המשפחה, בגלל הבעיות באיזון קומדין והפחד מדמם, שהוא
נתון חזק מאוד בידי, מפחדים לתת קומדין, יש אנדריוז משמעותי של קומדין, וזאת נקודה מאוד משמעותית, ולמרות שאנחנו משתמשים בטריקים, מופעים דאוזינג וכל מיני מדדים אחרים וחוברות הסבר, יש אנדריוז מאוד רציני, זו עבודה באחד מעיתוני הקרישה, אתם משתכלים במה שמסומן, יש קורות עם שונים, אתם רואים מכל האנשים עם אינדיקציה לקומדין, מספרים משמעותיים לא מטופלים, 35%, 32%, 61%, מספרים משמעותיים לא מטופלים, וכפי שראינו בדוגמאות, גיל מבוגר, נפילות חוזרות, דמם קודם, אלה כל הגורמים שקשורים בכך, שבעצם הסיכוי שלך לקבל קומדין הולך ויורד. בארץ ישראל, דרך אגב, מצאתי עבודה אחת על המצב בארץ ישראל, מתוך האנשים באינדיקציה, מרפאות בצפון הארץ, 54% מתוך האנשים שהיו קנדידייטס קיבלו קומדין. אוקיי, אז קומדין הוא תרופה לא טובה, אנחנו רואים בצד שמאל, אבל אלה הדברים שאנחנו רוצים מתרופה טובה. בוא נראה אחר כך מה קורה בתרופות הטובות יותר. דרך אגב, תשימו לב שלא מולקולורית הפרים בעצם עומדת במצב בכלל לא רע, אלא החיסרון היחידי הרע שלה כרגע זה שהמתן שלה הוא מתן פומי, יכול להיות שזה ייפטר בהמשך, כשמתן לא פומי, ייפטר בהמשך על ידי מתן פומי. פרדקסה או דביגטרן, המחקרים הראשונים היו על, כמו בדרך כלל, תרופות אנטיקוגולנטיות חדשות, על מניעת VTE בהחלפות מפרקים. אלה שלושת המחקרים על החלפת VTE במחקרים של החלפות מפרקים. אני כמובן לא אכנס לתוך הדברים האלה, אבל בעצם כאן היה איזשהו גם כן איזשהו נון אינפריוריטי מסוים. ובעצם בניו אינגלנד ב-2009 פרוסמה עבודה ראשונה, עבודה על Atrial Fibrillation, עבודה מאוד גדולה, 18,113 חולים, אני לא אכנס לתוך העבודה, כיוון שהציגו את זה בססיה שלפניי, אבל בגדול התוצאות הראו שיש במנה הגדולה של דביגטרן, 150 פעמיים ביום, היא יותר טובה מבחינת האפיקסי, פחות טובה מבחינת הסייפטי, בעוד שהמנה הקטנה של 110 מיליגרם פעמיים ביום, הייתה דומה מבחינת האפיקסי, אבל יותר טובה מבחינת הסייפי. הסייפי, הדבר הזה היה באיסקמיק סטרוק, הדבר הזה היה מאוד בולט, וכאן היה עיקר ההבדל בהמורג'יק סטרוקס. גם במייג'ור בלידינג, בסופו של דבר, היה הבדל מסוים, והמנה הקטנה הייתה יותר בטוחה מקומדין במייג'ור בלידינג, ובאינטרקרניאל בלידינג היה הבדל מאוד משמעותי לרעת הקומדין. גם שעושים, שעשו קצת תת-אנליזות, והסתכלו על אנשים קצת יותר לעומק, פורסמו בעצם כ-6-7 עבודות על תת-אנליזות, שמסתכלים על מחקר, על מיקוד הצ'אנס, אתה רואה באמת, כפי שהזכירו קודם בשיחה הראשונה, בססיה הזאת, שככל שאתה עולה בצ'אנס, האוטקאם שלך יותר גבוהים. כלומר, אנשים האלה הם אנשים שיותר בסיכון, ותסתכלו בטבלה הימנית, גם הבלידינג עולה. כשאתה מטפל בעצם בחולים, שהסכנה שלהם, Atrial Fibrillation יותר גבוהה, אתה גם מסתבך יותר בתופעות דמם, כלומר זו קבוצת חולים בעייתית. יש קשר, כפי שאתם רואים, לגיל, ויש קשר לפינוי קריאטינין, זה קשר מאוד חשוב. אם תסתכלו בחצאים התחתונים של הטבלאות, תראו שככל שפינוי הקריאטינין יורד, סיכוי גם לטרומבואמבוליזם עולה, אבל גם הסיכוי לדימום בעצם עולה. וכשאני מדבר על דביגטרן, אם אני מחפש ולבדוק את הדביגטרן באותם פרמטרים שבדקתי את הקומדין, אני רואה כאן שני סוגים של בעיות. בעיות שקשורות בתרופה עצמה, ואחר כך בעיות שקשורות בטיפול בתרופה. התרופה עצמה, כפי שהזכרנו, יש לה תופעות לוואי. תופעת הלוואי העיקרית, דרך אגב, מבחינת המשתמשים לדיספפסיה, וזאת הסיבה העיקרית להפסקת הטיפול, את התרופה צריך לקחת על קיבה ריקה, והשיעור של הדיספפסיה היה פי שניים לעומת קומדין. שיעור מוגבר יותר של acute MI, אתם רואים את זה כאן. במשבצת האדומה, הדבר הזה עשה אנליזה חוזרת, השיעור הזה שהיה מובהק סטטיסטית, הפך להיות לא מובהק סטטיסטית, אבל עדיין יש עודף מובהק, עודף לא מובהק של MI בחולים שמקבלים דביגטרן, זה קצת מוזר בעיניי, כל הרי אנליזה הזה שפתאום מצאו מקרים חדשים מתוך אותו קוהורט של חולים, אני חייב להגיד, זה קצת התמיה אותי. לא יודעים בדיוק מה הסיבה לעניין הזה, ולא ניכנס לזה יותר לעומק, אבל תזכרו שיש קצת יותר MI שעדיין צריך לזכור את הדבר הזה בראש. המנה ניתנת כמנה יומית, אבל במינון אחיד. ההיגיון הפרמקולוגי של כולנו אומר שאנחנו נורא רוצים להתאים את המנה לחולה ולא לתת מנה אחידה. ואכן יש וריאציה
בתגובה לתרופה. כלומר, יש אנשים שעם אותו מינון מגיעים לרמות קטנות, יש אנשים שמגיעים לרמות הרבה יותר גבוהות, וזה כמובן משפיע גם על האפיקסי וגם על הסייפטי. זה מחקר שנקרא מחקר הפטרו, מחקר הפטרו מ-2007, זה בעצם היה מחקר פאזה 2 של Atrial Fibrillation עם דביגטרן ב-increasing doses, 50, 150 ו-300 מיליגרם. אתם רואים, כל החולים כאן קיבלו אותה מנה, ותבחרו נגיד למשל את המנה של ה-150 מיליגרם, זאת מנה שהיום פורסמה ברילה. אתם רואים שבטראף לבל שלכם יש אנשים שנמצאים למטה למטה בסביבות 10 ננוגרם ל-ml, אבל יש אנשים שמגיעים ל-350 ננוגרם ל-ml. כלומר, גם בחולים יש שונות מאוד גדולה בתגובה שלהם לדביגטרן לסינגל דוז, וזה כמובן עלול להשפיע עלינו בהמשך. בניגוד למה שאנחנו חושבים, לדביגטרן יש בהחלט אינטראקציות עם תרופות. קודם כל, יש משמעות לאם אתה לוקח את התרופה על קיבה מלאה או ריקה, כיוון שאם אתה לוקח על קיבה מלאה, הספיגה שלך יורדת. אם אתה משתמש ב-PPI, הספיגה שלך יורדת. אם אתה משתמש באספירין, יש איזשהו כמובן אפקט אדיטיבי, אתה מעלה את הסיכון לדימום, תכף אני אראה לכם את זה עם מחקר הפטרו. ואם אתה משתמש בפרוקו, כמו בקומדין, יש עלייה משמעותית בסיכון לדמם וצריך להיזהר, וכמובן יש תרופות שצריך מאוד להיזהר, במיוחד תרופות שמשמשות לטיפול ב-HIV, טיפולים פטרייתיים וקומדין. ממחקר הפטרו עצמו, אתם מסתכלים על המינונים השונים, בכל המקומות שהוסיפו אספירין, כאן זה היה גם ב-low dose וב-high dose, דווקא במנה של ה-150 לא, אבל אפשר לראות שרוב הדימומים הופיעו כאשר היה שילובים של אספירין במינונים שונים ביחד עם דביגטרן. אין מוניטורים. אין מוניטורים, זה גם חיסרון, זה גם יתרון וגם חיסרון, כי אתה לא צריך לרוץ למרפאה ולעשות ניטור. אבל אם חלילה קורה לך משהו, איך אתה יודע מה לעשות? איך אתה יודע לבדוק אם החולה שלך קומפליינט? איך אתה יודע לבדוק איך החולה שלך מגיב לתרופה? אתה לא יודע. ויש לנו בעיה, זה למשל PTT, אתם רואים שהדבר הזה הוא לא לינארי, ככל שאתה מעלה את הרמה של הדביגטרן, בסופו של דבר, העקומה של ה-PTT מגיעה לפלטו. ואם אתה משתמש בטראף PTT levels, גם כאן יש שונות מאוד גדולה, אנשים מגיבים בצורה שונה לאותו מינון של דביגטרן. כשאתה מסתכל על התרופות הפרמקולוגיות, צריך לזכור על הנתונים הפרמקולוגיים שהפינוי של דביגטרן בריברוקסבן, זה הטנא אינהיביטור, הוא פינוי שבעיקרו הוא פינוי כלייתי. היחידי דרך אגב אחרי בקבוצה הזו זה הפיקסבן, שעכשיו נמצא במחקרים, שהפינוי העיקרי שלו הוא פינוי כבדי. ה-T-חצי הוא בין 14 ל-17 שעות, הוא לא T-חצי כזה קטן, ולתפקוד הכלייתי יש משמעות מאוד גדולה, וזה אחד המחקרים שבודק את האימפקט של רנל פיילור לתפקוד הכלייתי על סטרוק ועל הסיבוכים שלו, ואתם רואים שבמחקר הזה בקרב 13,500 חולים, ככל שאתה יורד ב-GFR שלך, והדבר הזה הוא די שכיח באוכלוסייה, ככל שאתה יורד ב-GFR, הסיכון שלך לפתח outcome הולך ויורד, הולך ועולה. כלומר, החולים עם התפקוד הקהילתי הרע יותר מסתכנים בטרומבואמבוליזם ויותר מסתכנים באירועים של דמם. וזה דבר שפורסמה, עבודה שפורסמה בטרומבוזיס ומוסטזיס, אם אנחנו צריכים להפסיק את הטיפול ולעשות bridging, קצת דומה לקומדין, ככל שהתפקוד הכלייתי יותר גרוע, אני צריך בעצם לקחת פסק זמן של יותר ארוך על מנת לגשר את הטיפול. כלומר, אם אני מסכם את הדברים, וסיכמה את זה ג'נין ולגה, באחת העבודות, ג'נין ולגה הקרישולוגית שמתעסקת בדברים האלה, ציפתה שאחד ב-25 חולים יפתח סביר טוקסיסיטי, זה כמובן הערכה. צריך לזכור שיש age-dependent liver and renal disease, שצריך לקחת את זה לתוך חשבון, ויש consumption של OTC medications בארצות הברית יותר, ואלה נתונים בארצות הברית, אבל גם בארץ שעלולים בסופו של דבר להשפיע על הדברים. ולכן כשאני מסכם את הדברים הלא רצויים מבחינת דביגטרן, גם כאן יש כל מיני דברים. דיספפסיה, וריאביליות בתרופות, אינטראקציה עם תרופות במזון, יש זמן מחצית חיים בינוני, שאם אתה שוכח מנה של דביגטרן, מה קורה? אתה מוגן או לא מוגן? הרנל קלירנס שכמובן צריך להתחשב בו, וכמובן שאין מוניטורים. ולכן כשאני מסתכל ואני מסכם את הדברים, אני רואה שגם ב-DTI, ב-Direct Thrombin Inhibitors, יש סימני שאלה, זה לא משהו שהוא כל כך ברור שהוא מאוד מאוד שונה.
בבית חולים איכילוב הושפזה, אין לי נתונים מדויקים, אבל הושפזה לאחרונה איזושהי חולה שהשתתפה באחד המחקרים של דבי גטרן, שהופיעה אצלה הפרעה בתפקוד הכלייתי, אנחנו לא יודעים אם זה ראשונית לדמם או משנית לדמם, התחילה לקבל דיאליזות, אי אפשר היה לנטר אותה בגלל פיטי ו-INR שלא נקרשים, ובסופו של דבר, אחרי שהשתפרה, אחרי התחלת דיאליזות במאמץ גדול, אחרי שקיבלה נובו 7, נפטרה מסיבוכים אחרים של הדימום, אבל הדברים האלה, יש להם outcome. אני לא יודע את המקרים, את הפרטים המדויקים, שוחחתי עם דוקטור קירשלר על זה, אבל הדברים האלה יכולים להיות משמעותיים. זה מה שקרה במחקר הרילאי, זה האיזון הקומדין במחקר הרילאי. אמרתי ש-TTR צריך להיות מעל 58, אתם רואים שמתחת 58 היה חלק סיגניפיקנטי של הארצות. אתם רואים שארץ ישראל עומדת על 64%, נתון לא מאוד רע. וכשמסתכלים על ה-TTR צריך לזכור, מה שהמחקר מראה, וזה מה שפורסם בלנצט, זה ה-Central TTR, זה ההשוואה של ה-TTR המרכזי, שמשקף את המרכז, הוא לא משקף את החולה הבודד, ששם נקבע בעצם הסיכון הטרומבו-אמבולי, הסיכון של החולה לדמם. ואני, מה שאני עשיתי, חישוב מחודש, חישבתי את זה על פי הנתונים שהופיעו בלנצט, ובלנצט מופיע בפסקה קטנה מה ה-individual TTR, ואם אתם מסתכלים בצד שמאל למטה, אתם רואים את ה-individual TTR, כמובן שזה לא ממוצע, אז הפיזור של הנתונים הוא קצת יותר גבוה, וכשאתם מסתכלים על ה-TTR, אז TTR הם פחות או יותר של 50% ומטה, זה די מאפיין מרפאה של איזושהי רפואה ראשונית, בעוד שבתי חולים ומרפאות אנטיקואגולנטיות יותר בצד האדום של התמונה, עם TTR הם קצת יותר גבוהים מבחינת האיזון. וכשאני מסתכל, אני משווה את כל קבוצת הדביגטרן, כי אני לא רואה יתרון היגיון ביולוגי בלעשות קוורטייל של דביגטרן, אני משווה את הקרוד רייט בדביגטרן 150 ו-110 לקוורטייל של הקומדין, וכאן אני מדבר על סטרוב וסיסטמיק אמבוליזם, אתם רואים בשורה האפורה העליונה את המספרים, ואתם רואים שבסופו של דבר המספרים שנמצאים בבולד, אלא המספרים משמאל, כלומר דביגטרן 150, דביגטרן 110 מיליגרם, היה לו יתרון רק כאשר ה-TTR היה מאוד מאוד נמוך בקורטל הראשון, ובקורטל הראשון והשני, ודביגטרן 150 מיליגרם. כלומר בעצם היתרון של דביגטרן היה בגדול, כשאתה משווה אותו מול חולים שבגדול עובדים בקהילה, כשאתה משווה דביגטרן לחולים שעובדים בבתי חולים או רופאים במרפאות אנטיקואגולנטים, אין בעצם יתרון מאוד משמעותי, וכשאתה מסתכל על הדמם אתה רואה בעצם אותו דבר, יתרון בקוורטל הראשון, וכאן עודף דמר של דביגטרן, כאשר אתה משווה את זה לאיזון מאוד מאוד טוב. ולא לשכוח שכמובן במחקר הזה הוציא חולים מקריאטינין קלירנס נמוך וחולים עם סיכון לדמם, ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה של ה-external validity של הדבר הזה, והעלות שאני לא מדבר עליה, כי ב-cost effectiveness יכול להיות שאחר כך הדבר הזה כן ישתלם מבחינת פחות תופעות. ולכן כשאני מסכם את הדברים, התרופה בסופו של דבר, למרות המגבלות שלה, היא בטוחה והיא טובה, היא נוחה לשימוש, יכולה להיות פרובלמטית בחלק מהחולים, אבל היתרון הגדול שבסופו של דבר מדבר אליי, זה שאם אנחנו מדברים על זה שבקהילה, שהאיזון האנטיקואגולנטי של החולים הוא פשוט רב, אני מסכים למה שאמר כאן דורון לפניי, אנחנו נוריד, נגביר את השימוש בחולים atrial fibrillation ונגביר את היעילות של הטיפול, אז בעצם אנחנו יוצאים ברווח ניכר, והדבר הזה שאתה משווה אותו לתרופות אחרות בעצם הוכיח את עצמו לעומת קומדין כתרופה מאוד טובה לעומת הרבה ניסיונות אחרים שעשינו בעבר, ולכן לפי דעתי בסיכומו שלי אנחנו צריכים לבחור את החולים הנכונים בשביל לטפל בהם, ואני מציע, ההצעה שלי לטפל בדביגטרן בעיקרון בכל החולים, אני חושב שהאינדיקציה לטיפול באטרל פיבריליישן, מה שהוטבע בסל הבריאות היום זו טעות, צריכים לטפל בכל החולים החדשים שיש להם אטרל פיבריליישן, כמובן ולשקול אם יש לנו בעיות במוניטורים או דברים אחרים או וסקולר אקסס, אבל להמשיך קומדין לחולים שהם כבר מטופלים בקומדין והם מאוזנים טוב, בחולים שהם יש להם איזה בעיות בתפקוד כלייתי שאני יכול למדוד את זה, לחולים שיש להם אולי מחלה כללית פעילה, זו שאלה שאני שואל את עצמי, אני לא בטוח בדבר הזה, לחולים שיש להם non-prohibiting drugs שאסור לך לתת את זה, לחולים שהם בסיכון גבוה לדמם ואפשר לעשות כל מיני סולמות דמם להעריך את הסיכון, ולחולים שהם non-compliant, שגם אני מאוד אוהב עוד לראות אותם במרפאה. בסופו של דבר אני חושב שמכל החולים החדשים, רוב החולים, הקורות הגדול, כ-75% יוכל לקבל דביגטרן, אני חושב שכיום בקהילה זו התרופה המועדפת, וזה מה שהייתי מציע לעשות, כמובן להעריך את הסיכון ל-atrial fibrillation ואת הסיכון לדמם, ולפי זה לנהל את החולים.
השני שקופיות האחרונות שאני אציג זה בעצם העבודות האחרונות שרק יצאו הפרסומים המאוד ראשונים שלהם על קסרלטו, שהוא TEN-AIN inhibitor, המחקר ה-Rocket Atrial Fibrillation. גם כאן החולים נכון הם בסיכון יותר גבוה, ה-TTR היה קצת יותר נמוך, 58% ולא 64% בממוצע, ויכול להיות שגם כאן יהיה יתרון מסוים. גם לקסרלטו יש אינטראקציה עם תרופות ודברים אחרים, זה לא תרופה תמימה לגמרי כפי שאנחנו חושבים. והעבודה האחרונה באפליקסבן, שבינתיים העבודה היחידה היא עבודה שמשווה את עצמה מול הספירין. וזה הכל, תודה רבה.